כולם, כאן נועם בעוד שרטון חדש. והיום אנחנו הולכים לשיר, אני הולכת, לא אתם, יותר נכון, אני הולכת לשיר חלק 2, זה הסרטון הכי ויראלי שלי, כששרתי. אם אתם אוהבים את השירה שלי, תנו לייק, תירשמו לערוץ, ותפעילו את הפעמון. אני מאוד אשמח אם תעשו את זה. ואין לי בעיה שגם תכתבו תגובה, אני לא כמו כולם, כאלה, תכתבו תגובה וכאלה. טוב. זה באנגלית, אז היה לי קצת יותר קשה, רק שתדעו, אז אתם לא הולכים לשמוע אותי כל הזמן שרה. בסרטון הקודם, כאילו, אני ידעתי את המילים בעל פה, זה קצת יותר קשה, כי זה 5 דקות. טוב, בואו נתחיל. כן, ושכחתי להגיד לכם שאני בטאבלט. קנו לי טאבלט חדש ליום ההולדת שלי, שהיה לפני 3 חודשים. ונגמר, יאללה ביי.